אני נורית פרק וולברג, אני בת 36, נולדתי בחולון, ולפני כ-15 שנה עברתי לעזור. אחרי זה חזרתי לחולון כמה שנים בודדות, ואני חוזרת לעזור. לדעתי עזור זה מקום נהדר. אני בוגרת תואר שני במדענות ועיתונאות, ואני גם סופרת. אני הצטרפתי לדף חדש כי אני מאמינה שיש בהחלט מקום לשיפורים בעזור. החל בנגישות, עזור לא נגישה מספיק, אני הולכת הרבה עם הליכון ואני רואה הרבה מהמורות בכביש, בורות במדרכה, מכוניות חונות במדרכה, עמודים, ובכלל המדרכות משופרות ועקומות. בנוסף, חשוב מאוד לשמור על יופי העיר ואף לטפח אותו. בנוסף, כבעלת כלב, אני מאמינה שכדאי לעשות פארק כלבים, שדבר שגם יעזור לכלבים ובעלי הכלבים שיוכלו לשחק, וגם למי שלא בעל כלב, שזה פשוט לשמור על טיפוח המות העיר, כי שמה אז לא יהיה לכלוך בלתי רצוי במקומות אחרים. ב-22 לעשירי מצביעים בשני פתקים, פתק צהוב לראש המועצה, פתק לבן לדף חדש. יובל בן בסט, הקול שלך ושלך במועצה.